שלום, וברוכים הבאים לקורס בנושא QA ובדיקות תוכנה. השיעור הנוכחי ידבר יהיה מעין מבוא לקורס עצמו. Lesson Objectives, מטרות השיעור. What you will learn in the course, נדבר על מה שאתם הולכים ללמוד בקורס, נושאים כלליים. The structure of the course, מבנה השיעורים והקורס כולו. Your future is QA personals and testers. עתיד שלכם בתור אנשי בדיקות ואנשי QA. What you will learn in the course. Software development models. אנחנו נלמד על מודלים לפיתוח תוכנה ואיך אנשי ה-QA משתלבים במודלים האלה. Documentation. כל נושא המסמכים, מסמך תכנון בדיקות, מסמך בדיקות, מסמך סיום גרסה. וכדומה. Test and methodologies in general, מתודולוגיות בדיקה שאמורות לצמצם את כמות הבדיקות ולתת לכם כלים יעילים לבצע בדיקות למערכות שונות. Testing methodologies for web applications, מתודולוגיות לפיתוח לבדיקות של פיתוח מערכות וביות. Security testing, כל נושא בדיקות אבטחת מערכות, שזה נושא שהוא חם וימשיך להיות חם כל עוד אנחנו משתמשים באינטרנט ולאט לאט עושים עוד ועוד דברים שנוגעים לכספים וכדומה דרך האינטרנט ודרך הרשתות. Risk Management, ניהול סיכונים, איך נעלים סיכונים של פרויקט באופן כללי, ניהול סיכונים בבדיקות, איך עושים בדיקות לפי ניהול סיכונים וכדומה. Testing Management Tools, נלמד לעבוד עם כלים לניהול בדיקות, בין השאר Test Director של מרקורי. Automatic Tools, כלי בדיקות אוטומטיות, שלמעשה מדמים יוזר אמיתי ומריצים איזשהו סקריפט מספר פעמים. International Standards, נדבר על סטנדרטים בנושא בדיקות כמו ISO, CMMI, איך מממשים אותם, יתרונות, חסרונות. QA Management Tips, כל מיני טיפים לנושא ניהול של QA, ניהול של בדיקות. הרבה פעמים נוצר מצב שאיש הבדיקות הוא המנהל של עצמו. איך עושים את זה בצורה הכי נכונה. QA and Testing in the Real World, כל מיני טיפים ומצבים שקורים באמת מחוץ לתיאוריה. ואיך לוקחים ומממשים את התיאוריה בעולם האמיתי של בדיקות התוכנה היום. The course structure, מבנה הקורס. The course is modular, הקורס הוא מודולרי, אתם יכולים להתחיל ללמוד איזה שיעור שאתם רוצים. ללא סדר מסוים, למרות שעדיף להתחיל מההתחלה ולהתקדם לאט לאט, כי חלק מהשיעורים מתבססים על ידע קודם.